מנצח את מיכאל אלגין הרוסי, מבטיח את הופעתו כאן בעוד כמה דקות בגמר בטורניר הגדול ברמת השרון. איבו קלץ', הטניסאי המפתיע מסלובקיה, לא מדורג כאן, מנצח בשתי מערכות קלות את קולין אבלטייט האוסטרלי המדורג רביעי. הגמר קלץ' מול אילהן בעוד כמה דקות. סרגי בובקה ומיכאל אלגין מול דקל ולצר ואמיר ויינטרוב הישראלים, והצמד הרוסי מנצח בקלות בשתי מערכות, והיום נראה אותם מול אנדי רם ויוני ארליך בגמר טורניר הזוגות באליפות ישראל הפתוחה בטניס על שם אילן רמון זיכרונו לברכה. אנחנו כאן ברמת השרון, עוד מעט יעלו מרסל אילהן יחד עם איבו קלץ' למשחק הגמר היחידים, ולאחר מכן משחק אני חושב שמעניין רבים מאיתנו. סוף סוף נוכל לראות את אנדי רם ויוני ארליך בפעולה, ולא במסגרת גביע דייוויס, אלא כאן במסגרת משחק הגמר מול סרגי בובקה. כן, הבן של בובקה הגדול קופץ המוט האגדי, הוא ישתף פעולה עם מיכאל אלגין הרוסי. אם כך, קודם כל נתחיל עם משחק היחידים, ובהמשך כמובן בשידור חי, אנדי רם ויוני ארליך שלנו כאן מול בובקה ואלגין. אילנה ברגר, הפרשנית, שלום, מה שלומך? בסדר, תודה יורם, מה שלומך? אני בסדר גמור, ובואי נשמע את חוות דעתך. מה מסקרן אותך יותר, משחק היחידים, או דווקא הצמד הישראלי שלנו סוף סוף כאן ברמת השרון? תראה, כל משחק שמתקיים פה בארץ, קודם כל במסגרת כזה טורניר, זה כבר טוב, זה כבר מעניין. כמובן שהלב הולך יותר כשיש ישראלים, אז כמובן משחק הזוגות טיפה מסקרן יותר. ולהערכתי, בגלל שאנדי רם ויוני ארליך כאן, אז עוד מעט האצטדיון יהיה מלא. אנחנו אמנם באצטדיון המשני ברמת השרון, אבל כ-1,500 צופים להערכתי יהיו כאן. ולגבי הטניסאים האורחים שיאיישו כאן את משחק הגמר, אני אישית התרשמתי מהחוסן המנטלי של קלץ' הסלובקי, ובסוגים של וירטואוזיות, טניס ככה מעניין של אילהן, לדעתי, אני לא מספיק התעמקתי בסוגיה, אבל לדעתי הוא אחד מהטניסאים הטובים ביותר של טורקיה. כן, ללא ספק, אני ראיתי אותו אתמול בחצי הגמר, מנצח אומנם יריב שלא ממש היה על המגרש, צריך להגיד את האמת, אבל עדיין אפשר להתרשם מהיכולות שלו, מחוותת כף יד מצוינת, מהגשות טובות, מרגליים טובות, לכן זה בהחלט שחקן טוב וצפוי משחק טוב. ומן הסתם אנחנו פשוט מצפים לראות משחק טניס איכותי כאן כיאה למעמד גמר בטורניר שסך הפרסים בו $50,000. טל היינריך, האישה שלנו על הקווים, פגשה וראינה את הטניסאי הטורקי המפתיע, נשמע אותו. שלום יורם, אלן, אילנה, או כמו שאילהן לימד אותי לומר בטורקית, מרהבה. את היממה האחרונה בעצם, מאז שראינו אותו כאן אתמול, הוא העביר ברוגע ושלווה, זה כלל מסעדה בים בתל אביב, טייל בבוקר על החוף, מגיע הנה לגמרי שלב וללא עייפות. את איבו קלץ', כמו שסיפרנו גם אתמול, הוא בעצם מכיר, החבר'ה האלה התחממו כאן יחד אתמול, גם בעצם חזו את הגמר הזה בין שניהם, כך שהוא מעריך את איבו, אבל יורם, אתה יכול להיות רגוע, כי הוא מבטיח לנו, מרסל, משחק שקול וצמוד בין שניהם, ככה שצפוי לנו מאץ' מעניין לדבריו. מבחינת טקטית, מה שחשוב לו זה לתקוף ממש כל כדור, לנצל הזדמנויות ולנסות להיות אגרסיבי, לפחות כמו היריב שלו. הנה דברים שהוא אמר עליו. מרהבה, מרסל. מרהבה. You know, Ivo has some really strong serving shots. Are you ready for him? Yes, of course. I read after semi against, after quarter against Leve, I am ready to take all serves. All right, you are so far some kind of a surprise in this tournament. Winning today will be even a bigger surprise to you? I think yeah, because I think I play quarter maximum in this tournament and now I play final is very surprise to me. And today I won't win and take first title challengers in Israel. Okay, good luck. And I want to say thank you very much to Migdal Capital Markets to organize to this tournament. Okay. Thank you very much. כן, בקצרה, מה שאומר לנו הטורקי אילהן, באנגלית מעניינת יש לומר, הוא מדגיש שהוא די מופתע מהעובדה שהוא כאן בגמר, הוא מקווה היום לזכות בתואר ראשון. המשחק הקשה שלו היה ברבע הגמר, נדמה לי מול הראל לוי שלה, לא זוכר נגד מי, אבל המשחק הקשה יותר היה לו ברבע הגמר. הוא מודע לעובדה שליריבו הסלובקי יש חוותת הגשה טובה,
הוא גם בסוף אומר תודה לספונסרים של הטורניר הזה, ומבחינה זו אילן אני חושב מרגיש מאוד מאוד בנוח כאן, גם הקהל מאוד נהנה מהטניס שלו במשך כל השבוע. הסתבר פתאום אילנה שבטורקיה, מדינה עם כ-70 מיליון תושבים, יש גם אילן אחד שיש לו טניס עם פוטנציאל, מה את אומרת? כן, בהחלט שחקן נחמד מאוד, לפי מה שהתרשמתי אתמול, הוא באמת מרגיש כאן כנראה טוב, המזג אוויר מוכר לו, מתאים לו, וכמו שהוא אמר, אולי הוא בדרך לזכות בתואר הראשון שלו, ולכן לא פלא שהוא במצב רוח טוב. הנושא שקצת מטריד אותי, העובדה שאף ישראלי לא הצליח להפיל לחצי הגמר, וזה רק מראה עד כמה בעצם חסר לנו בארץ טורניר מסוג צנוע כזה. אני כבר לא מדבר על הטורנירים הגדולים שחווינו בזמנו בשנות ה-70, ה-80 וה-90 כאן ברמת השרון, אבל אני לפחות מקווה שכאן ביולי 2008 מרכז הטניס בישראל יחד עם קרן אנג'ל ועוד ספונסרים נדיבים יאפשרו לקיים את הטורניר הזה באופן סדיר מדי שנה בשנה. אם לא, לא הרווחנו כלום. כן, נכון. לדעתי, אתה יודע, ההישגים של הטניסים שלנו בחו"ל... רק רגע, אנחנו רואים את מרסל אילהן עם הפרטים הביוגרפיים עליו. הוא בן 21. אתם רואים, הוא רק במאייה השלישית בסבב ה-ATP. הוא בסך הכל גם לא עשה מי יודע מה ההון בקריירה, כ-$30,000, אבל אולי מכאן, מרמת השרון, תצא הבשורה שלו. אני רוצה להזכיר לכם את תומאס יוהנסון, שבא ב-1995 לירושלים, לטורניר הבינלאומי הקטן שהיה שם. לקח את הטורניר כשהוא היה בן 17-18, ואחר כך היה גם אלוף אוסטרליה הפתוחה בטניס. אז אולי אני קצת הולך רחק מדי, אבל זו ההזדמנות. וכאן טל היינריך מוכנה לספר לנו על איבו קלץ'. תודה. אז בניגוד למה שסיפרתי לכם על אילהן, את היממה האחרונה, איבו קלץ' שהעביר באופן הרבה יותר סוער, מיד אחרי הניצחון שלו אתמול, הלך לטרוף סטייק עסיסי והמשיך לבלות בלא פחות משני פאבים עם חברים, אבל לדבריו העייפות לא ניכרת עליו היום, זה רק נתן לו אקסטרה אנרגיות הבילוי הזה. את מרסל הוא ראה משחק מול הראל לוי, צדק את היורם, והוא מאמין שהוא יכול לנצח אותו, אבל בינתיים בסך הכל הוא מרגיש טוב מאוד על המגרשים כאן ברמת השרון, כמו שהוא סיפר לנו, חשוב לו לשחק בלי לחץ, טוב כפי שהוא היה עד עכשיו, ובעיקר ליהנות, ככה הוא מאמין שהניצחון המיוחל גם יגיע. הנה איבו קלץ' ניצח אתמול בקלות את המערכה השנייה, 6-3, במערכה הראשונה עוד קולין אבלטייט, המדורג הרביעי כאן, נתן פייט, אבל איבו קלץ' בסך הכל בצדק מצדיק את מיקומו כאן בגמר. טניסאי עם כושר אתלטי מעולה, טניסאי אילנה עם יכולת מונטלית שמצאה חן בעיניי. כן, הוא טניסאי בהחלט טוב, ממה שראיתי אתמול, באמת יש לו את מגוון של כל החבטות, מאוד חזק בראש, לפחות ברגעים היותר חשובים במשחק. שחקן בהחלט אטרקטיבי לקהל גם לראות. זו הנקודה האחרונה שמבטיחה לאיבו קלץ' את המעמד כאן, מעמד הגמר. סלובקי, מארצם של דומיניק הרבטי ושל קוצ'רה. הוא אפילו, איך נאמר, במאייה הרביעית של סבב ה-ATP. מבחינתו זהו טורניר יוצא מן הכלל. היה גם כדורגלן שנבחן בקבוצת הכדורגל המפוארת בייר מינכן. בכל מקרה התרשמנו אתמול מהיכולות האתלטיות שלו. איבו קלץ', שאני חושב שסיכוייו לנצח כאן היום טובים. ועוד שחקן מפס הייצור האינסופי של מרכז מזרח אירופה יכול כאן מרמת השרון לצאת לדרך מבטיחה מאוד, בחור צעיר, כמו שאמרנו, גם הוא וגם יריבו אילהן, שניהם ברוכי כישרון. הקהל אגב לאט לאט ממלא כאן את האצטדיון המערבי במגרש מספר 14. אני מניח שלקראת משחק הזוגות המעניין אותנו כישראלים, יהיה כאן מלא. אווירה נעימה, הארגון הזה, הטורניר הזה מאורגן בצורה מופתית, וגם הטניסאים אילנה מרבים לשבח את הרוח כאן, את התנאים. יכול להיות שהדירוג, בואי נאמר, זה טורניר מסדר גודל באמת בינוני, אבל רמת האירוח והארגון מעולה. ללא ספק, וזה לא חדש, במשך השנים כל המרכזים בארץ כמעט אירחו טורנירים כאלה, גדולים יותר, קטנים יותר, תמיד הארגון מופתי. אם זה דני גלי שכבר שנים עוסק בזה, אם זה יונה יאיר שידועה כאימא של השחקנים, היא מתחברת מאוד גם לשחקנים שבאים מחול, דואגת לכל מה שהם צריכים. שחקנים מאוד אוהבים להגיע לכאן.
אנחנו ממוקמים בגובה של כ-6 מטרים מעל פני המגרש ונהנים לפחות מבריזה נעימה. למטה בתוך המגרש, חם חם עוד היום, אנחנו בחודש יולי, 70-80 אחוזי לחות, דבר של מה בכך. לפחות שחקני הזוגות בעוד שעה, שעה וחצי ייהנו ממזג אוויר קצת יותר נוח. ואני שוב אומר, זו הזדמנות נדירה לראות את אנדי רם ויוני ארליך שלא במסגרת גביע דייוויס, ויש להם צמד רוסי מעניין, מעניין קודם כל בגלל השם של הגבוה מבין השניים, סרגי בובקה, ומיכאל אלגין שהפסיד אתמול בחצי הגמר. זוהי עמדת השידור שלנו. אנחנו נראים פחות או יותר כמו מלון 5 כוכבים, בהתחשב בבריזה הנעימה. בהחלט נוח לנו כאן, גם התצפית שלנו על המגרש מושלמת, ושני השחקנים מיד יצאו לדרך. אגב, המנצח כאן גם יוצא עם סכום בהחלט סביר, למרות חולשת הדולר כאן אצלנו, 7,200 דולר למנצח ו-55 נקודות ATP. אני לא חושב שאי פעם קלאץ' או אילהן עמדו בפני סיטואציה כל כך מפתה, אחד מהם היום בעצם זוכה כאן בתואר ATP ראשון בקריירה, אילנה. זה תמיד משהו מאוד משמעותי בקריירה של כל טניסאי מקצוען. כן, לכל אחד מהם זה יהיה סימן דרך. גם הגעה לגמר זה כמובן הישג מצוין, אבל מי שיקח פה את התואר זה יוכל לציין זאת בקורות הקריירה שלו בהמשך, ולא ספק זאת תהיה דחיפה רצינית קדימה, שכל מה שמעניין אותם כרגע יותר מהכסף זה כמובן נקודות הדירוג. אנחנו יוצאים לדרך. איבו קלאץ' פותח. והכדור הראשון משום מה כמעט ונוחת אצלנו בתוך העמדה. קלאץ' שעוד לא כל כך משוחרר, לפחות לא בדקה הראשונה. וקלאץ' לא כל כך אהב את הקריאה הזאת, אבל הוא יודע שאין לו מה לבזבז כל כך הרבה אנרגיה. נכון לעכשיו הוא בסכנה לשבירה מאוד מאוד מוקדמת כבר על המשחקון ההגשה הראשון. זה קרה לו אתמול אגב בפתיחת משחק חצי הגמר מול קולין אבלטייט האוסטרלי, ולא היה משמעותי מבחינת התוצאה הסופית. יפה, יפה לראות את קלאץ' באופן סיסטמטי, מתחיל את משחק חצי הגמר, את משחק הגמר כאן היום, כמו אתמול, מאבד את משחקון ההגשה הראשון שלו. אבל אם נלך לשיטתו של קלאץ', לאור מה שהוא עשה אחר כך מול לבל טייט, אז אילן צריך לדאוג. אבל עוד הכל פתוח אילנה, בכל מקרה, יתרון משמעותי כבר בפתיחה כאן לאילן. המנצח, אמרתי, חוזר הביתה עם המחאה בסך 7,200 דולר, המנוצח מסתפק ב-4,240, 55 נקודות דירוג לסבב ה-ITP למנצח, 38 למנוצח. ועוד דוגמה כאן לכף היד של אילהן, ראינו את זה אתמול לאורך כל המשחק, הוא בורח המון פעמים, כמה שהוא יכול בעצם חבטת גב יד בשביל להשתמש בכף היד החזקה שלו.
כן, יורם, ראינו את זה גם אתמול. הוא לא שחקן רשת טבעי להן, אבל הוא לא מפחד להגיע לאזור הזה כשיש לו את ההזדמנות, וראינו את זה עכשיו בנקודה הזאת. אולי הוא לא ייזום לבוא פנימה, אבל כשיצטרך להגיע לאזור הרשת הוא בהחלט יודע מה לעשות שם. יש לו אייס, הרשם מעולה. מי שראה אותו כאן, את מרסל אילהן, במהלך השבוע, למד לאהוב אותו. למד להוקיר את הסגולות שלו כטניסאי עם הברקות לא מעטות. וכאן הוא בנה נקודה יפהפייה. מעניין שאילהן לא מפחד מחבטת כף היד של הסלובקי, שאתמול האוסטרלי בדק אותה שוב ושוב וחטף על הראש שוב ושוב ממנה. כן, כרגע הוא מצליח גם להזיז אותו, זאת אומרת, הוא לא נותן לו חבטות כף יד קלות, כנראה שקלאץ' ברגע שהוא צריך לחוות את החבטה הזאת, על אף שזה הצד החזק שלו, תוך כדי תנועה, מתקשה קצת יותר. 2-0, פתיחה מצוינת לאורח מטורקיה, מדורג שישי בטורניר. המשחק הקשה ביותר של מרסל אילהן היה ברבע הגמר מול המדורג מספר 1 כאן, הרי לוי הישראלי. ואילהן ניצח במערכה השלישית 6-4. טוב, קורה משהו מוזר לסלובקי, במקורות יודעי דבר, בראשות טל היינריך מספרים לנו שהסלובקי הלך אתמול לבלות בפאבים של תל אביב או גוש דן, ואולי שתה קצת יותר מדי. תראה, זה משונה. תראה, אלגין אתמול גם נגד אילהן, היה נראה תשוש, דיבור על זה שהוא מעשן בשרשרת קופסאות, אתה יודע, אם זה סוג השחקנים שמגיעים אלינו לטורנירים, זה קצת עצוב לשמוע. לא, העיקר שהאירוח מושלם. תשמע, האירוח מושלם, אבל חשבתי שזה שחקנים מקצוענים שאמורים לבוא לפה ובשיא הרצינות לנסות לקחת נקודות. תראי, אילנה, אתמול הסלובקי היה בשיא יכולתו כספורטאי, הוא נתן כאן טניס מצוין. ואם נכונות השמועות שהוא בילה הלילה ושתה קצת יותר מדי, אז אני לא מתפלא על התוצאה החד צדדית, כי נדמה לי שבשלושת המשחקונים הוא לא לקח אף לא נקודה אחת. נכון, ללא ספק, הוא לא נראה טוב, הוא באמת נראה כלא הגיע למשחק. 0-3 כבר על הפתיחה, בלי שהוא כמעט מנצח אף נקודה, זה בהחלט לא מתאים, בטח לא למשחק גמר. לא רק זאת, במשחקון האחרון הוא גם נתן כמה חבטות, איך נאמר, ללא כתובת. טוב, נראה איך הוא יראה עכשיו בהמשך, אם הוא יצליח את ההשפעות של אתמול בלילה, איכשהו לנער מעצמו עוד במהלך המערכה הזאת. הקהל ממשיך להגיע לכאן, עוד מעט ימלא עד אפס מקום היציע המערבי, כ-1,200 מקומות ישיבה, ואם יבואו עוד יותר, הכינו כאן את היציע המזרחי הפרוביזורי, אבל הוא נראה לי ככה נוח לצפייה. 3-0 למרסל אילהן. שבר את הקרח והקהל מריע בהמוניו ובהתרגשות. כן, והוא מרים את הידיים למעלה. לקח נקודה בגמר כאן ברמת השרון, איבו קלאץ'.
הקהל אוהב אותו, אתה שומע את זה, מעודדים אותו, גם על טעות של אילן, שבדרך כלל, אתה יודע, מקובל בטניס לא בדיוק למחוא כפיים על דברים כאלה, אבל... הקהל, אילנה, לא רוצה לראות כאן 6-0, 6-0. יותר טובה, אנחנו רואים גם קלאץ' שליטה טובה בחבטות יף, כדור לא פשוט, מאוד עמוק, גבוה, נסיים אותו מצוין. טוב, קלאץ' יכול לקחת כאן משחקון, כי פתאום אילהן לו בעניינים. אז אם הסלובקי שתה יותר מדי, אולי הטורקי יותר מדי שווארמה אמש, מי יודע. 3-1. תראה, הרבה פעמים כשאתה מתחיל כל כך טוב או היריב כל כך גרוע, אז מאוד קל לאבד את הריכוז, הכל הולך פתאום הרבה הרבה יותר קל ממה שציפית. אתה מתחיל לחשוב על כל מיני דברים, יכול להיות שזה מה שקורה לאילהן ברגעים אלה. נקודה יפה מאוד של קלאץ', שוב עובד יפה עם הרגליים, לפתוח מקום לחוות את חבטת כף היד הזאת, עושה את זה בצורה מושלמת לאורך הקו. אנחנו כבר במשחקון החמישי, ואפשר לומר, עדיין גישושים, לא ממש טניס איכותי. נקודות קצרות מאוד, המון המון unforced errors יחסית לשלב המוקדם כל כך של המשחק הזה. הנה עוד אחת מהן. אבל קלאץ' מרגיש קהל ביתי, אילנה. בפירוש, מעניין למה. לא ברור, אולי בגלל מה שאמרת, שלא רוצים, אף אחד לא אוהב לראות משחק חד צדדי. אני חושב שאילהן צודק, הכדור היה הרחק מחוץ למלבן. כן, שופט הכיסא קרא אותו, הכוון לא. מעניין שקלאץ' התחיל כל כך גרוע והטורקי אילהן נדבק ממנו ונתן עכשיו שני משחקים מאוד מאוד חלשים. התוצאה היא עכשיו 3-2 עדיין לזכות מרסל אילהן. כן, קלאץ' אומנם שיחק חבטות הגשה יותר טובות עכשיו, אבל משחקון הקודם נתן אותו במתנה ללא ספק, אילהן הכוונה. ובינתיים, כמו שאתה אומר, משחק די רדום קצת, פה ושם נקודות יפות, אבל הרבה טעויות גם. עדיין לא רמה שמתאימה למעמד גמר. אגב, תיקון טעות קטנה שלי, אילהן ניצח את הרי לוי בחצי הגמר בשתי מערכות, 6-4-6-2 ולא בשלישית. כן, זה קצת מפתיע, לפחות אותי, דיברתי על זה גם אתמול, אני חושבת שהראל, בכל זאת, בכל פרמטר שאתה משווה אותו לאילן, שחקן הרבה יותר טוב, בטח הרבה יותר מנוסה, בחור שהיה כבר ב-30 הראשונים בעולם, אומנם לפני הרבה שנים, אבל הניסיון הזה תמיד הולך איתו לאורך כל הדרך, ואותי קצת מפתיע שהראל הפסיד לשחקן כזה, על אף שביום נתון אנחנו יודעים שברמות האלה הכל יכול לקרות.
שוב נקודה באמת לא טובה של קלאץ' כאן. עכשיו קלאץ' ממשיך לשוטט כאן, אנה ואנה, ללא תוכנית משחק מוגדרת. משהו משונה עובר עליו, על הסלובקי. לא יודע מה בדיוק, אבל אולי לא פסלנו עוד את האופציה שהוא נורא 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 מתרגש מעוצם ההופעה בגמר. שסוף סוף זכינו לנקודה המכבדת את מעמד הגמר בטורניר כאן באיזרל אופן השם אילן רמון זיכרונו לברכה. סוף סוף נקודה מלאה מעניינת אילנה. כן, זה סוג הטניס שאנחנו כמובן נהנה הרבה יותר לראות, נקודות יותר ארוכות, הרבה תזוזה של שני השחקנים, מלחמה על כל נקודה. שוב, הצד הזה של אילן מאוד מאוד מסוכן, כל כדור שהוא לא מהיר מספיק מצידו של קלאץ', לא מספיק עמוק, זה מה שהוא יקבל חזרה, הוא חייב, אם הוא הולך לצד הזה של אילן, לשמור על כדורים הרבה יותר עמוקים. הרגשה טובה מאוד של אילן, הפעם לאמצע, הוא מגוון אותה, נותן לקלאץ' כל הזמן לנחש, ואחרי שני משחקונים קצת חלשים הוא חוזר לעצמו ושומר על ההגשות שלו היטב. ארבע שתיים, אנחנו עדיין מחכים שהמשחק הזה יתעלה לרמה יותר גבוהה, למעט 2-3 נקודות. ראינו אתמול משחקים ברמה גבוהה יותר במשחק חצי הגמר, ועדיין המשחק ככה ככה. גם קלאץ' עם הגשה מצוינת. טכניקה טובה מאוד, שימוש גם בכתפיים, גם ברגליים. הרבה מהילדים שיושבים פה בקהל, מקווה שמסתכלים על הדברים האלה, לומדים הרבה. המשחקונים כאן היום בינתיים קצרצרים. אנחנו כבר בתוך כדקה, דקה וחצי ב-40-0. אילנה, הנקודות קצרות מדי. כן, קצרות מדי, בהחלט ראינו רק את הנקודה ההיא לפני משחקון אחד. כרגע משחק חלש יחסית. קלאץ' צריך להיזהר עכשיו, לא לאבד כאן את היתרון המוחלט שהיה לו בתוך המשחקון. ארבע שתיים אילהן, 40-30 קלאץ'.
4-3, אנחנו יוצאים למקבץ הודעות. הכדורגל הישראלי חוזר ישיר בלעדי בחמש פלוס לייב. באזור של ה-VIP, הרמה גבוהה מאוד, אנחנו חוזרים למגרש, למשחקון השמיני, בינתיים 4-3 לאילן. אגב, ב-1976, כשחנכו את מרכז הטניס ברמת השרון, זה היה האצטדיון המרכזי. ורק שנתיים לאחר מכן, נבנה ונחנך ברוב פאר והדר אצטדיון קנדה, האכסניה המרכזית של נבחרת גביע דייוויס. ואו, הנה, אלה שניהם, לא תאמיני, היו הפרטנרים שלי אתמול. הנה אנדי רם ויוני ארליך, והם עוד מעט, עוד שעה קלה להערכתי, יעלו כאן לשחק את משחק הזוגות. אילנה, מה יהיה? יודעת בדיוק כמוך. אנחנו רוצים גמר כמו שצריך. אילנה, ושוב אני שואל, מה יהיה? תשמע, מבחינתו של אילן, הוא מכה חבטות הגשה מצוינות, שאצלו מצליח לענות עליהם, הוא מבסוט, אבל הקהל, ואנחנו כמובן קצת פחות. של אילן, הכדור הזה בא ישר לתוך הגוף שלו, אבל לא, הכדור יותר מדי קשה. עוד הגשה טובה, שוב לאמצע. מהבחינה הזאת אילן עושה לעצמו חיים קלים מאוד. ואני אומר לך שאיבו קלאץ' של היום זה בפירוש לא איבו קלאץ' של אתמול. לא ראיתי אותו אתמול הרבה, אז אני סומכת עליך. ורק הלילה התל אביבי המסעיר כפי נראה מבדיל בין שניהם. אנחנו ב-5-3 לאילהן, אנחנו פה ושם מקטרים על רמת המשחק, אבל מה זה מעניין את מרסל אילהן? הוא בינתיים עושה את שלו, מקבל אגב סיוע נדיב מאוד של קלאץ' החלש, והתוצאה כבר 5-3 לטורקי. אגב, אני לא זוכר אילן, אולי את יכולה לעדכן אותי, מתי ראינו בפעם האחרונה את הניסאי טורקי בארץ? שנים הרבה לא. ברמות האלה לא, יכול להיות שבטורנירים הקטנים יותר שהיו פה פעם של 10,000 דולר, 25,000 דולר, יכול להיות שהיו כמה טורקים פה, אבל לא מישהו ברמה הזאת. קלאץ' עדיין לא מאופס. את לא מעלה על הדעת שלסלובקיה יש טקטיקה מדהימה להרדים לחלוטין את יריבו ולאחר מכן לתקוף אותו גלים ולחולל מהפך אדיר. עוד לא הכרתי שחקן שמשתמש באסטרטגיה הזאת, היא קצת מסוכנת מדי, אבל אתה יודע, הכל יכול להיות. אלה לא ליצנים, הם מהטובים בעולם, אתה קולט? הם מהטובים בעולם. חבטת כף היד של אילהן, זה הנשק העיקרי שלו. כן, אבל אתמול קלאץ' מכה כזו היה מחזיר בווינר.
30-15 אילהן, 5-3 למרסל אילהן. השנייה היפה שאנחנו רואים היום, יורם, תודה מצוינת של שני השחקנים, זזים היטב על המגרש, בסופו של דבר קלאץ' עם הלוב באמת גאוני הזה, ממצב לא קל בכלל, תוך כדי זה שהוא צריך להתמתח לכדור. וראית שאילהן עוד בקושי הצליח לעצור את עצמו, לא להיכנס לרשת, זו הנקודה היפה ביותר שבינתיים איבו קלאץ' שהסלובקי מייצר כאן, והוא עכשיו רואה שהכדור בחוץ, ויהיה נדמה שהכדור בפנים, אז אנחנו בשוויון. של קלאץ' עם כדור העלייה לרשת מצוין, דבוק לקו חזק, ואחרי זה חבטת יף מצוינת. קלאץ' ביתרון, 5-3 לאילהן. כבר היה במצב אבוד במשחקון הזה, למעשה במערכה הראשונה. נבחן בקבוצת הכדורגל של ביירן מינכן, נתן בעיטה לא רעה לכדור הזה, ועכשיו עוד מהלך יפה, ואיבו קלאץ' שומר על שמץ של תקווה כאן, 5-4 לאילהן. אילהן כבר היה קרוב מאוד לסיים את המערכה הראשונה. קלאץ' נתן קלאץ' שהעביר הילוך, ומצבו עכשיו מעט טוב יותר. אני חושב שטל היינריך שם ביציע של המכובדים בניחותה עם אנדי יוני, בבקשה. תודה יורם, תראה איזה כיף לי כאן באמצע. חבר'ה, הטורניר הזה, אפשר להחשיב אותו במסגרת מיני הכנה לאולימפיאדה? מיני הכנה לזהב? מיני הכנה לזהב, וזו הכנה טובה, האמת, אפילו לפני אולימפיאדה. אנחנו שבוע הבא תעשים כבר שתי טורנירי מאסטרס, אז זה בהחלט משאיר אותנו קצת חמים וקצת תחרות וקצת מנטליות של משחקים. חמים, תרתי משמע פה, כמו שאני אומר. וכן, תמיד כיף לשחק, קצת התמלא גם האצטדיון, אז בכלל כיף לשחק היום. מקווה שעד שנעלה, השמש קצת תרד מאחורי האצטדיון, אז יהיה גם קצת צל. אתם יודעים, סוף סוף הקהל הישראלי קיווה לשואו כחול לבן, אז אתם הולכים לתת לו אותו היום. שואו כחול לבן, תחרות צ'אלנג'ר. כן, אבל יש פה תחרות אחרי הרבה מאוד שנים. הקהל הישראלי יכול לבוא ולראות אותנו, שני ישראלים שהגיעו לגמר, ואני לא יצא לנו לשחק פה הרבה בארץ, חוץ מגביע דייביס. אז ככה שבאמת באו הרבה אנשים, יהיו פה עוד יותר למשחק שלנו, אני מאמין, יעודדו, תהיה פה אווירה כמו של גביע דייביס, ובאמת זו הכנה נחמדה לקראת האולימפיאדה, עם הלחץ פה של הקהל שאנחנו חייבים לנצח, יהיה נחמד. יוני, אם אני לא טועה, אתמול אתה חברת לשדרן שלנו, יורם שמרון, בטורניר החובבנים מקצוענים, וניצחת את אנדי. איך היה? האמת שלא ניצחתי עם יורם את אנדי, אבל עם יורם שיחקנו, באמת הגענו לגמר. לצערנו, אחרי הצגה מדהימה של יורם, אני קצת התערבתי והרסתי לו, ולצערי הגענו במקום השני. אוקיי, תודה רבה חבר'ה, נמשיך לצפות. תודה, תודה. האמת היא שרק את הביג פוינטס יוני לא שיחק טוב, ככה הוא היה מצוין. הוא לא מנוסה בדברים האלה. כן. אוקיי, אז אנחנו כאן עם משחקון עשירי, 5-4 לאילהן. ואילהן אסור לו, אילהן, אסור לו לאבד את ההזדמנות הגדולה עכשיו. או!
נראיתי פתאום נותן את החבטות שהביאו אותו למעמד הגמר. אתמול הוא שחק מצוין מול אבל טייט האוסטרלי. לאט לאט רואים שקלאץ' יש לו את זה. כן, ללא ספק, אתה רואה פה שחקן טניס מצוין. הופעה תמוהה מאוד במשחקונים הראשונים, ופתאום משהו סוויץ' מתחלף לו בראש. כן, אתה יודע, זה כן יכול להיות באמת השפעה של מה שככה דיברנו חצי בצחוק אתמול בערב, ספק ברצינות, ספק בצחוק, אבל גם יש שחקנים שמתחילים משחקים יותר לאט לפעמים, יכול להיות שזה היה המקרה עד עכשיו. אילהן צריך עכשיו שתי הגשות יעילות כדי לקחת את המערכה הראשונה. בואו נעקוב, נראה איך דרכו להתרכז לקראת ההגשה הראשונה כאן. שוויון 35-4, זו הזדמנות גדולה בשבילו. יש לו יופי של פורנד כאן. קלאץ' בטוח שהכדור הזה בחוץ, הוא הולך לסמן לשופט איפה הוא חושב שהכדור נחת. לא יעזור לו. סט פוינט למרסל אילהן. טוב, היה כאן משחק מאוד מוזר לטעמי במושגים של טניס מקצועני אילהנה, כי ראינו בהתחלה סלובקי ישנוני, אולי רווי אלכוהול יתר על המידה, אחר כך ראינו את הטורקי בשני משחקונים רעים מאוד. פה ושם הברקות של הסלובקי שמעידות מדוע הוא בכל אופן הגיע כאן לגמר, אבל בסך הכל הסלובקי לא דומה למה שראינו אתמול אחר הצהריים, ואילהן למעט שניים שלושה משחקונים היה יציב מאוד. וגם קיבל המון, נהנה מנדיבות ליבו הבלתי מוסברת של יובו קלאץ'. כן, תראה, אותו דבר קרה לאילהן גם בחצי הגמר אתמול. גם היה לו יריב קצת מוזר, שכל הזמן שיחק און אנוף, היה בתוך המשחק, מחוץ למשחק. קורא לו שוב הפעם במערכה הראשונה כאן. אילהן בסך הכל שחקן באמת מאוד יציב, לא מרבה לשגות, גם שומר על ריכוז סביר לאורך כל המשחק. צידו השני קלאץ' כן, סליחה אילהן, מי זו? את בטח יודעת. אני חושב שהצופים רוצים לדעת, מי זו? האמת שאין לי מושג, אני מוכרחה להודות, אבל נעים להכיר. יפה. אנחנו יוצאים עכשיו למקבץ הודעות. אוהד ביתר, אסור לפספס את המשחק הזה. קבלו הזדמנות ראשונה לבדוק עד כמה טובה ויסלה קרקוב. שבת הבאה, ב-5 פלוס לייב, רגע לפני המפגש עם ביתר, במוקדמות ליגת האלופות, אלופת פולין, פוגשת את ליברפול. ויסלה קרקוב נגד ליברפול, שבת הבאה, 5-7, ב-5 פלוס לייב. מערכה שנייה יוצאת לדרך, כנהוג בתום מערכה, שתי דקות הפסקה, ויוצאים לדרך עם המערכה השנייה. Thank you.
נקודות קצרות. והפעם קלט שומר על ההגשות שלו במשחקון הראשון, שלא כמו שהתרגלת אתה לראות אתמול בחצי הגמר, והתרגלנו היום מערכה ראשונה. וראינו בהחלט סימנים יותר מעודדים, על אף שהוא הפסיד את המערכה הראשונה, הוא לפחות נכנס יותר למשחק, וזה יש לקוות סימן לזה שיהיה לנו מערכה שנייה יותר צמודה ויותר תחרותית. ואני אומר לך, אילנה, אם קלט שימשיך לשחק כפי ששחק במערכה הראשונה, אנחנו נבקש בסוף המשחק, בעדינות, מטל היינריך, האישה על הקווים, לבצע תחקיר עומק מיידי עם קלט, מה בדיוק עבר עליו אתמול בלילה. כי בעיניי לא סביר שטניסאי שישחק כל כך טוב לפני פחות מ-24 שעות יהיה כל כך חלש כפי שהוא כאן במעמד הגמר. וגם לכך אני מתכוון, המהלך האחרון שלו. הזאת של קלט, שהוא מנסה קצת לשנות הקצב המשחק, פתאום לשלוח לעברו של אילהן כמה סלייסים, כמה חבטות חתוכות, אבל בינתיים לא ממש הולך. יש כאן ניסיונות נואשים משהו של חלק מהצופים לעודד את קלץ' לצאת לדרך חדשה טובה יותר, לפחות בפתיחת המערכה השנייה. יפה מאוד, יפה. הנה, מדי פעם, הברקות של קלץ'. כן, רואים שהוא שחקן מצוין, עם מגוון חבטות, עם הרבה רגש, כמו שראינו, אבל בינתיים הוא הראה לנו מעט מאוד מהיכולות שלו עד עכשיו. יש לו גרעין קשה של אוהדים, במיוחד ביציע הצפון-מערבי. שמצליח להישאר בתוך הנקודה הזאת היטב, בסופו של דבר גורר את הטעות הזו מאילהן, ועוד פעם, לפחות ממה שאני ראיתי עד עכשיו מקלט, שהוא בהחלט נכנס יותר ויותר למשחק. עושה קצת פחות טעויות לא מחויבות.
דווקא החבטה שאתמול הייתה כל כך איכותית אצלו, חבטת כף היד מניבה עכשיו תוצר מאוד חלש. אני מתקשה קצת לקרוא את מחשבותיו של הסלובקי, לפעמים הוא נראה לי מאוד אפתי, ולפעמים מאוד מתאמץ לעשות משהו טוב, ובסך הכל משהו מאוד לא קוהרנטי במשחק שלו היום. תשמעי, הטורקי מייצר זוויות יפות מאוד. הוא גם עושה את זה, אגב, בנינוחות רבה מאוד. יש לו את הטאץ' הזה, יש לו לאן ללכת עם הטניס האיכותי שהוא מדי פעם מציג כאן. ונאמר כך, אילנה, לא בכדי מרסל אילהן בגמר. ללא ספק, הוא שחקן בהחלט טוב, עושה את הכל בכלילות, יש לו עבודת רגליים מצוינת. אילהן הולך כמעט 2 מטרים אחורנית כדי להתמודד עם הגשה. ועושה נכון, הסרף היה לא רע בכלל של קלט, שהריטרן היה מצוין של הטורקי, וכאן הכדור בחוץ. אני חושב שהוא עלול לקבוע שיא חדש בטורניר הזה מנקודת המבט של Unforced Errors הסלובקי. עשרות, עשרות, עשרות. הייתה עוד חבטה לא ברורה של קלט, שהוא כאילו מזמין את אילהן להתקיף אותו עם הכדור הקצר הזה, עוד לצד כף היד, בעצם נותן לו מתנה את הנקודה. זה יותר טוב, ולא ברור לי למה הוא לא עושה את זה יותר, יש לו סרב נחמד, חבטות יעף טובות. פעם ב-7-8 דקות קלץ' נותן נקודה מעניינת. אולי בשביל, אתה יודע, לעלות פה לאיזשהו יתרון משמעותי, הוא היה צריך לנסות לעשות דברים קצת שונים יותר, כי מה שהוא עשה עד עכשיו ברור שזה לא עובד. יוזם בפנימה, שם את הלחץ על אילהן, זוכה בנקודה. זאת נראית לי הדרך הטובה ביותר עבורו כרגע. לפתוח פה איזשהו פער. נכון מעניין כאן, כי פה ושם ראינו לפחות 2 או 3 נקודות יפות של הסלובקי, לא דבר שמע בכך היום. לפחות פתיחת המערכה השנייה הרבה יותר טובה מבחינתו בהשוואה לראשונה, ואנחנו מיד עוברים לטל. אודי, תספר לנו איך נוצר החיבור הזה בינך ובין הטניס, בעצם איך קם המיזם הנפלא הזה? א', אני חובב טניס הרבה שנים, אני משחק טניס ואני רואה הרבה טניס גם בארץ וגם בעולם. ופשוט חשבתי שהגיע הזמן שגם בארץ תהיה תחרות בינלאומית. אז נהניתי לבקשתם של מרכז הטניס, של ג'נין, והצלחנו לארגן את החגיגה הנפלאה הזו שראיתם פה השבוע.
אתמול לא הצלחנו לקבל תשובה חד משמעית בעניין. אתה מאמין שהתחרות הזאת תהפוך גם למסורת? אני לא, אם אני מאמין? אני משוכנע. לא מאמין. אני משוכנע שזה יהפוך להיות מסורת. ואנחנו נמשיך. זה מה שנקרא, אני חושב שההצלחה של התחרות הזו תביא בעקבותיה אנשי עסקים רבים. ושנוכל להרים פה לאט לאט, נבנה פה תחרויות ברמה בינלאומית יותר ויותר גבוהה, אבל אין לי ספק שאנחנו ממשיכים. באופן אישי, התחרית אתמול בטורניר החובבים? כן, התחרתי, זה היה די קשה. האמת זה שכשמסתכלים מהקהל זה נראה שונה לגמרי, כשמקבלים את החבטות של אנדי ויוני והראל וסמשנובה, היד שלי עוד קצת רועדת, אבל זה בסדר, היה חוויה מדהימה, ואני חושב שזה היה שילוב מקסים של אנשי עסקים עם טניסאים, וזה חלק מתוך אותו... מה שנקרא גירוי, ליצור לאנשים לבוא באמת ולתמוך. אני חושב שיש לנו פה טניס מדהים בישראל. יש לנו מודלים אדירים לחיקוי, אנדי ויוני והראל ודודי סלע ושחר פאר. ואני חושב שהם מודלים לחיקוי. והתחרויות האלה, מה שנקרא, מביאות בעקבותם הרבה אנשים, הרבה טניסאים. ואני מקווה שזה יצליח. אוקיי, תודה רבה, תמשיכי לנו את היום. כן, אופטימיסט ללא תקנה, וטוב שכך. אודי אנג'ל, ספורטאי ואדם על הכיפק. אילהן התעורר. האמת היא שלטורקי זה משחקון מאוד מאוד חשוב. אסור לו כאן לאפשר לסלובקי לברוח ל-3-1. ואילהן מתרכז עכשיו בחבטות ההגשה, שיוצרות לאחר מכן מצבים נוחים מאוד. 30-0. של קלט, של חבטת הגשה מאוד קצרה של אילהן, מוציא את הכדור הזה החוצה בלי שום סיבה. נמצא סוף כל סוף במצב יותר טוב במערכה הזאת, הוא חייב להימנע מהטעויות האלה. הגשה מושלמת. אני חושב שבהמשך הקריירה שלו, הטורקי מרסל אילהן יכול לסמוך על חבטות הגשה שייתנו לו הרבה הרבה נקודות קלות. קודם כל הוא גבוה, התנועה זורמת אצלו, טכניקה יפה מאוד, לוקח בקלות את המשחקון הרביעי 2-2. כן, הגשות וחבטת כף יד, זה מה שיש לאילהן בעיקר במשחק שלו, על זה הוא בונה את רוב הנקודות. מאוד נדיב היום הסלובקי כלפי ריבו, ועד ככה על ידי משתוממת יותר מפעם אחת אילנה. משונה, לא? מאוד משונה. זה שחקן בכזאת רמה, כל כך הרבה טעויות. אבל אני אומרת לך רק מלספור את כמה נקודות במשחקונים האחרונים, בכל פעם שקלץ' בא קדימה הוא ניצח את הנקודה. אבל הרבה פעמים אתה על המגרש לא שם לב לדברים האלה, אתה עושה דברים אינסטינקטיבית ולא שם לב מה פועל יותר טוב ומה פחות, ואם יש לו מאמן פה ביציע, הלוואי שהוא מסמן לו להמשיך. שלוש
כמו שאמרנו, פעם ב7-8 דקות יש לו הברקה של ממש לקלץ', ובשאר הזמן הוא מאוד מאוד נדיב בשפע הלא מוסבר של Unforced Errors כאן. זו הייתה קריאה מאוד מאוחרת של הכוון. ושופט הכיסא לא מתקן, אז לכן הוא יגיש פעם נוספת. אייס אין לו כאן. לא, לא רק שאין לו, הוא צריך לחוות חוותת הגשה שנייה. כן. הכדור הזה בחוץ. עוד נקודה ליד הרשת. לי אין ספק שהיום מול אילהן ספציפית אין לו מה לחפש מהקו האחורי, לא בכושרו היום. צריך להמשיך לבוא פנימה וכך, כמו שראינו עכשיו, לנצח את הנקודות. המשחק הנרפא של קלץ' שנמשך כאן, הייתי אומר, במלוא עוזו. קצת מוזר להגיד את המשפט הזה, אבל זה מה שקורה כאן. אם הייתה לנו סטטיסטיקה, תאמיני לי, לפחות 30 שגיאות לא נחוצות כאן היום של הסלובקי. זו האחרונה שבהן, ואילהן במצב קורץ מאוד. 6-4 מאחר הראשונה, 3-2 בשנייה, וההגשה חוזרת לטורקי. כן, שבר עכשיו במערכה השנייה לקלץ', יחסית מוקדם במערכה, תמיד טוב כמה שיותר מוקדם, והוא בהחלט נמצא במצב טוב ונוח, כמו שדיברנו על זה כבר קודם, הוא שחקן יחסית די יציב, עושה שגיאות פה ושם, אבל לא בשרשרת כמו שאנחנו רואים אצל קלץ', ובאמת אלא אם כן נקרה משהו יוצא דופן, הוא בדרך הנכונה. כן, החום, ההלכות של יולי-אוגוסט כאן אצלנו במישור החוף, עושים את שלהם, השניים מחליפים חולצה. מישהו התאהב בה. מי זה יכול להיות? מי זו? צופינו היקרים, מי שיודע משהו אודותיה, נשמח לקבל פרטים באמצעות אס-אמס או כל אמצעי תקשורת מודרני. כל מידע, אגב, יתקבל בברכה, ואני מצטט כאן את הבמאי שלנו, זיו רסקין, שמדבר בשם הצוות כולו, כולל הבנות שבצוות. יאללה, 3-2, מרסל אילהן, נראה עם החולצה האדומה, עוד נותנת לו כאן השראה, איזו בומבה, איזו הרגשה, 15-0. כדור של קלץ' שנוחת קצר, העבודה קלה לאילהן, רק צריך לבחור פינה. That's
משחק קלים של אילן. כן, אני מתרשמת מאוד מההתנהלות שלו על המגרש, הוא כל כך רגוע כל הזמן. לא נראה שמשהו מרגש אותו יותר מדי, מאוד מפוקס. שש, ארבע, שלוש, שתיים, ארבעים, שלושים. נראה לאן אילן ילך עם ההגשה הראשונה, אילנה. מה את מהמרת? ילך לגב יד. נקודה שבשליטה של הטורקי, ובסוף הוא נותן את השגיאה הלא נחוצה. כן, ללא ספק היה צריך לסיים את הנקודה הזאת בכדור הקצר הזה. הרוח קצת שיחקה עם הכדור, אבל עדיין טעות הזאת בהחלט של חוסר סבלנות כבר, כשהוא ידע שהנקודה הייתה צריכה להיות שלו מזמן. שוב הגשה מספיק חזקה, תופסת את קלץ', לא מוכן לקונטקט עם הכדור. אילן יכול לבנות על ההגשה שלו לקריירה שהולכת ומתפתחת, וקרוב לוודאי תצבור תאוצה של ממש כאן ברמת השרון. אני מזכיר לכם, זהו מעמד הגמר, הוא קרוב מאוד ל-4-2. הנה 4-2. 4-2, אילהן במצב מצוין, קלץ' מעוצבן, דופק את הרקטה פעמיים שם על יד שלט הפרסומת. אילהן רק צריך לשמור על הרמה שהוא מפגין כאן, לא יותר מזה. גם יכול לסמוך על קלץ' שעוד לא התאושש, אנחנו לא יודעים ממה, אבל לא התאושש. ואז המשחק הטוב שלו כאן אתמול אחר הצהריים, בחצי הגמר. 4-2 לטורקי. כן, אילהן עושה עד עכשיו בדיוק את מה שהוא צריך, לא יותר ולא פחות. זה מספיק לו באמת לעלות ליתרון גם במערכה השנייה. 4-2, כל מה שצריך זה או לשמור על ההגשות שלו עד סוף המערכה הזאת, או לשבור את קלץ' ולסיים עניין. עוד שגיאה כפולה. קלץ' עדיין מוביל 30-15 במשחקון הזה, אבל אסור לו לתת מתנות כאלה, כי זמנו גם כך קצר פה, ככה זה נראה. עוד מתנה של קלץ'. פה ושם
נותן את הרושם אילנה, ואני אומר משפט קצת קשה, הוא עושה טובה שהוא כאן משחק היום. שוויון 30, הגשה של הסלובקי, באמת ניסיון אחרון כאן לשמור על אופציה כלשהי. ולאילהן תוכניות אחרות לגמרי, ובצדק. כן, נקודה יפה שלו ליד הרשת, הוא מוכן גם לראות כדור שחוזר אליו אחרי שזה היה צריך כבר להיות גמור. נסיים את זה בכדור הבא. לחובבי האמונות התפלות, מהרגע שהחליף את חולצתו הטורקי, הוא שואט קדימה ולא באיטיות. סוף סוף נקודה יפהפייה. אני מאוד אהבתי את העובדה שאילהן הלך לכדור אבוד, לא ויתר על הכדור הקצר. כאן, לא פשוט להגיע לכדור הזה, ואילהן הולך עד הסוף. סוף סוף הברקה של קלאץ'. שפו לטורקי, נלחץ, נלחם. תראה, קלאץ' נראה לי גמור, פשוט פיזית גמור. ראינו קודם את החולצה הלבנה שלו, כולו דבוקה לו לגוף, כולו מזיע, גם המכנסיים שלו, אתה רואה, נדבקות לו לגוף. אין לי ספק שהוא מאוד עייף, אילהן לעומתו נראה הרבה יותר מאושש. ואחרי נקודה כזאת ארוכה. אוי, זו הייתה החמצה. החמצה גרוע מאוד, קלאץ' עם הכדור הזה, זה היה צריך להיות או ווינר או כלום, כי כל המגרש נותר שם פתוח. אבל אילהן מוריד את הכדור מהעיניים, אולי רואה יותר מדי את השטח הפתוח במקום להתרכז בכדור, וזה מה שקורה. החום והלחות מחייבים את השניים מדי פעם ככה בין הנקודות לעצור, להתנגב, קצת לייבש את הפנים, את כף היד. האמת היא שאתמול היה חם יותר. אתה יודע, הקיץ אצלנו אומרים לך קלה בחום, במקום 33 יש 32, אז אתה חושב שתרגיש את זה. נכון, קלאץ' מקבל עכשיו סיוע מסיבי מהקהל. אילהן הייתה הזדמנות לעשות כאן 5-2, וכף היד היציבה שלו בדרך כלל דווקא בכדור ההוא בגדה בו. 4-3. השאלה היחידה, אילנה, מה כושרו הגופני? איזה כוח נשאר עוד לסלובקי? כי הוא ככה נתן לנו יותר מסימן אחד שפשוט הוא תשוש וגמור. כן, אבל נראה אני כבר למדתי שהכל יכול להתהפך במשחק הזה. כן, אתה אף פעם לא יודע. לפי הסימנים שאנחנו רואים, הוא מאוד מאוד עייף, הוא גם לא כל כך מצליח גם אפילו להסתיר את זה יותר. אחרי נקודות ארוכות, הוא ככה יורד למטה, התיישב על הברכיים, אנחנו רואים אותו עכשיו בחילוף, שם על עצמו מים, זה כמובן תמיד רעיון טוב, אם אין לך קרח, לשים על הצוואר, על הראש, או לפחות מים קרים. בהחלט עושה כל מאמץ, כל מה שנותר בו, בשביל לתת פה פייט במשחק הזה. עוד מעט, הקהל כאן, למעלה מ-1,000 צופים, כ-1,500 צופים, רוצים מאוד לראות את אנדי רם ויוני ארליך. במשחקו מול סרגי
בובקה ומיכאל ילגין. וסרגי בובקה הוא בנו של קופץ המות האגדי. וכמה הוא דומה לו, יורם, אני הסתכלתי אתמול על הפנים שלו, לא רק על המבנה, אלא גם הפנים שלו, בעיקר גם במשחק, אבל גם ברעיון שאחרי המשחק, והוא כל כך דומה לאבא שלו, זה ממש נחמד לראות. כן, אני מדגיש בהמשך לשידור החי שלנו כאן ברמת השרון, בתום משחק הגמר בין אילהן לקלץ', נראה את אנדי יוני מול אלגין וסרגי בובקה. אגב, עד כמה שאני התרשמתי אתמול מהצמד הרוסי, יש להם פה ושם הברקות, אבל לראות אותם מתמודדים בצורה שווה מול אנדי יוני, קשה לי לראות. כן, זה רמה אחרת. לפחות אמור להיות רמה אחרת, אבל עדיין חוויה נחמדה לצופים שהגיעו לכאן וגם לאלה שצופים בבית. פתאום מגלה סימני חיים, מנצל כאן את העזרה שהוא מקבל מהרשת כדי להתגנב ולקחת את הוולי יפה. אני כבר כל כך רוצה להגיד עליו פעמיים רצוף מילה טובה לסלובקי, והוא לא מאפשר לי. אין לי זוגיות טובה איתו, זה לא יאמן העניין הזה. נחת. אני רוצה ככה לפרגן לו, לתת לו כבוד, והופס, הוא עושה שגיאה של טירון. קצת של גב היד, יורם, בעיקר כדורים גבוהים, הוא מאוד מאוד מתקשה, עושה המון טעויות. ראינו אתמול את אלגין בחצי הגמר, מכה לו בעיקר חבטות הגשה שניות גבוהות לצד של גב היד, הוציא ממנו המון טעויות מהצד הזה. המגרש. כמו שאמרתי, כן, כמו שאמרתי, אילנה, אנחנו תמיד במשחק טניס יכולים לצפות לתהפוכות מדהימות. ואם קלץ' ייקח את המשחקון הזה, אז גם כאן, למרות חושתו נוראית, עד עכשיו הכל יכול להשתנות. כי פתאום מרסל אילהן, השכן שלנו מעבר למדינת סוריה, נותן לו מתנה גדולה. לא חשבתי שאילהן יאבד את משחקון ההגשה בכזו קלות, סוג של הפתעה. ולפתע פתאום המערכה השנייה פתוחה לחלוטין. משפט שלפני 5-7 דקות לא הייתי מאמין שאני אומר, אילנה. הכל פתוח פתאום. כן, הכל פתוח בהחלט, וההגשות של קלץ'. צריך לחזור על זאת, והוא צריך המון הגשות ראשונות בשביל להוריד מעצמו את הלחץ כמה שיותר מוקדם. קלץ' ממשיך ללקט נקודות ככה בצורה סיסטמטית עכשיו. הנה עוד אחת, פתאום מרסל אילהן נעלם לנו, נעלם לעצמו. מאבד קצת את הריכוז, שזו הייתה עוד פעם הגשה טובה מאוד של קלץ', חזקה ועמוקה. הפינה הצפון מערבית עומדת סכנית טניס נפלאה, שאם שחר פאר היה את השחר הכדור הזה בפנים, אילהן
עוד פעם, מדי פעם אף אחד מהשחקנים לא ממש אוהבים את הקריאות, אבל הכוונה ותיק, שופט ותיק, מוריס קאן, מסמן כדור בפנים, אין מה לעשות. אוח, פתאום הברקה שהוא זקוק לה מאוד, אילהן, השאלה אם זה לא מאוחר לגבי המשחקון. מוריס קהן, שופט טניס ותיק, איתו איבט שופטת מקצוענית בטניס הנשים. עבודה יפה מאוד של אילן. מזיז את קלט מצד לצד, בסופו של דבר שוב עם חבטת כף יד מצוינת. גורר את הטעות. אבל עדיין היתרון של קלט על ההגשות שלו 40-30. עוד מתנה גדולה שקלץ' ככה מעניק לאחר יד, במצב מאוד דרמטי ליריב שלו. הוא באמת היום מאוד מאוד מבולבל, הסלובקי הזה. יש המון עליות וירידות בריכוז. אתמול הוא היה כל כך מרוכז, כל כך מאורגן. עכשיו המון טעויות, הלוך חזור של שני השחקנים, בעיקר בחבטות מהקו האחורי, כדורים בחוץ, כדורים ברשת, המון עליות וירידות בריכוז. ראינו איך חבטת הטילול הזו, בוא תבוא. כי הכדור הלכאורה קצר שנתן שם קלץ' היה מאוד מאוד לא מזיק. כן, לאילהן היה המון זמן להחליט מה הוא רוצה לעשות. הוא גם ראה את קלץ' נדבק לרשת, הולך על חבטת העברה מעל הראש. זה יפה לראות יורם שהוא לא מפחד שוב לבוא קדימה, זה הוציא המון נקודות במשחק הזה עד כה בצורה הזאת. ופתאום אילנה הוא גם עם שפת גוף שאפתנית, כבר לא כועס על עצמו אלא פתאום רוצה יותר. משהו באמת מאמין שעוד אפשר לצאת בשלום מכאן, לפחות במערכה השנייה. עלייה שקופה מאוד לרשת, צעד משונה, לא בוגר. כן. אתה יודע, עוד פעם, הטקטיקה לדעתי נכונה, אבל הביצוע צריך להיות הרבה יותר טוב. כדור כזה קצר. נתן את הכדור כל כך נוח לטורקי. אילהן פשוט ליטף את הכדור הזה. נו, נראה עם קלץ'. כן, על כדור כזה פשוט לא מומלץ לעלות לרשת. אילנה, הוא ממשיך לבלבל אותנו, את הצופים, אולי גם את עצמו. כן, מאוד לא יציב, אבל מצד שני גם לא מוותר, וזה מאוד יפה לראות, כי אין ספק שהוא מאוד עייף. כשאתה עייף קשה לך להתרכז. אילנה
מרסל היה מזל גדול כאן. מזל גדול. מזל גדול, למרות שעוד פעם מרסל אילהן הגיע לכדור קצר, לא פשוט. נקודה מהיותר יפות שראינו כאן, תראי אותו כאן, זה לא פשוט, עוד גם לתת את הכדור עמוק שם לקו. כן, קלט שמד במקום הנכון, קרא נכון את הכדור הזה שאנחנו רואים עכשיו של אילהן. מזל גדול לטורקי, ללא ספק. הוציא את הכדור הבא החוצה. שוב עמדה קורצת מאוד אילהן לשבור את ההגשה של קלאץ'. תראה אותו יורם, אחרי כל נקודה הוא הולך ככה מתנשף, מוציא את הלשון החוצה, הוא כל כך עייף, אבל... אבל לא מבטר. לא מבטר, זה... לא ראינו אותו רוב המשחק ככה נלחם. אגב, אילן לא משדר שום סימן של עייפות. אותה שפת גוף, אותה רעננות מהחלה, אבל גם הוא תורם את חלקו במערכה השנייה לנושא הנקודות השגיאות הלא נחוצות. בהחלט עושה הרבה יותר טעויות מאשר במערכה הראשונה. כן. מה שאותי מטריד יורם זה יותר אם קלאץ' מנצח את המערכה הזאת, כמה יישאר לו לשחק פה מערכה שלישית. כן, עכשיו קלט שובר כאן לידינו מתחת לעמדת השידור שלנו, והוא באמת, אני לא הייתי אומר על סף אילפון, אבל תשוש מאוד, מושך את הזמן עכשיו, כמה? 25 שניות מותר לו? כן. לוקח אוויר, מנסה לייצב את הנשימה, הוא לא מצליח לגמור את משחקון ההגשה הזה. באמת, יש! בזמנו עברת קורס בסלובקית, אילנה, מה הוא אמר עכשיו? זה נשמע לי כמו גרמנית, דרך אגב. הם שכנים, הם מדינות שכנות מאוד. הבנתי, אז בכל זאת האוזן שלי עוד בסדר בגילי המתקדם, אבל לא הבנתי כלום. אני הבנתי מה קורה לי, הוא שאל את עצמו. זה בגלל קורסי היידיש שלקחת, נכון? קרוח, מוצא חן בעיניי, הטניסאי הטורקי הזה, קרוח, היה כאן במצב לא פשוט. ראיתם את קלאץ' לא מצליח להשיג את משחקון ההגשה הקריטי הזה מבחינתו. קלאץ' גם עושה לנו רושם באמת עייף. ואילהן צריך עכשיו לנוח דקה, להתרכז, לתת הגשות טובות אילנה, ולהיות אלוף טורניר ישראל אופן. השם אלוף משנה האסטרונאוט אילן רמון, זיכרונו לברכה. טורניר בחסות קרן אנג'ל על סך פרסים בסך 50,000 דולרים. כן, הוא רחוק משחקון אחד בלבד, ועוד ההגשות שלו. בהחלט מאוד מאוד קרוב לתואר ראשון בקריירה, שאין לי ספק שלכל טניסאי ברמה שלו, זו התחלה מצוינת של טיפוס אולי במעלה הדירוג העולמי. נותן לו המון ניסיון והמון ביטחון להמשך הדרך. אוקיי, אנחנו שוב עם החידון, אנחנו לא יודעים, אבל יש שמועה שזו ידידה של קלאץ', ולפי ראשי התיבות שמה ורה איבנובה פטרובה.
אוקיי, רגע האמת של הטניסאי האורח בטורקיה, מרסל אילהן. נקודה הראשונה יש. איך אתם הפרשנים אומרים? הנקודות השתיים הראשונות מאוד חשובות בסיטואציה הזו. בדרך כלל שתי נקודות ראשונות במשחקון די נותנות לך את הקצב להמשך, נותנות ביטחון. אבל אתה טניסאי בעצמך, אתה יודע, כל נקודה חשובה. כן. הכדור לשמיים, לא רחוק מאיתנו, מהטריטוריה האווירית שלנו כאן בעמדת השידור. עוד שתי נקודות לאילהן. האמת היא שקלץ' פשוט כבר אין לו כוח. והשאלה היחידה היא, אילנה, למה אין לו כוח דווקא במעמד הגמר? טל היינריך תנסה לברר את זה בתום המשחק. $7,200 למנצח, $4,240 למנוצח, 55 נקודות ATP למנצח, 38 נקודות לפינליסט. שזה המון לשחקנים האלה. עוד נקודה אחת לאילהן. אילנה, את שיחקת כמקצוענית כל כך הרבה שנים, אני כולה חובב מסור, אבל לא מעבר לכך. אז מה עובר עכשיו בראש לשחקן שיודע שיש לו עוד נקודה אחת בארסנל כדי לעשות צעד כל כך משמעותי בקריירה? אילהן קרוב מאוד. תראה, הוא צריך לנסות לא לחשוב על זה. עד שהנקודה האחרונה הזאת, אולי האחרונה הזאת, לא מסתיימת, אתה לא חושב על זה. רק מיד לאחריה. נותר לך כל מה שאתה רוצה. עכשיו. הוא בונה את הנקודה, הוא יבוא קדימה. הוא יקח את הנקודה ויהיה את התואר, יום גדול מאוד למרסל אילהן. נקודה אחרונה אילנה, כמו שאלוף צריך לייצר. הלך ומנצח יפה יפה. לא חיכה שקלץ' ייתן לו את הנקודה האחרונה, אלא לקח יוזמה, בא קדימה, עשה את זה בתנאים שלו, ותשמע, מגיע לו הניצחון הזה, הרבה יותר יציב, שחק היטב. ואם במשך השנים הקרובות נשמע על מרסל אילהן, ובהחלט יש לו נתונים ללכת קדימה, אז תדעו לכם שאת רמת השרון, את תחרות Israel Open, על שם האסטרונאוט, אלוף משנה אילן רמון, זיכרונו לברכה, מרסל אילהן, נזכור לטובה ודרך ציון דרך משמעותי בקריירה. מרסל אילהן מנצח 6-4-6-4 את איבו קלץ' הסלובקי, שלא בדיוק הבנו מה עבר עליו היום כאן היום, מכיוון שמשחקו בגמר לא היה דומה במשהו למשחק המצוין שלו אתמול כאן בחצי הגמר. הנה הוא איבו קלץ', גם בסך הכל בשבילו שבוע נפלא, למרות השבת העגומה כאן בסוף מבחינתו. אנחנו מתארגנים לרעיונות, וטל עם המנצח, מרסל אילהן, מברוק. מרסל, the winner, how does it feel to add 55 more points to your rank? Yeah, 50, I feel very good. I'm very happy win this tournament, 55 points. My ranking now is, I think, after this tournament in 175. And very good performance to this tournament. And next station, I think, US Open. All right, we wish you luck there. Will we see you here again? I think yes. In last year, next year, I will come again to Israel. It didn't look too much difficult for you to win. But for me it's difficult because 2 weeks I play final. It's very hard for me. It's first time in my career. Congratulations. So what is your goal from this year? Where would you like to achieve? After I go to Uzbekistan and I play challenger in Istanbul, and after I go to New York, play US Open. Okay, see you here next year. Thank you very much.
טוב, הפעם ולא בקצרה, נתרגם את מלוא דבריו של המנצח כאן, מגיע לו. הוא שמח על 55 נקודות שהוא מלקט בטורניר הזה, הוא משער שהוא עכשיו מתקדם למקום ה-175 בעולם, שזה קידום עצום בשבילו. הוא סך הכל מרגיש שהוא שחק מצוין, התחנה הבאה שלו US Open, מבחינה ככה טורניר גדול, הוא מבטיח לחזור בשנה הבאה לכאן, הוא אמר שהיה לו כאן ניסיון מעניין, כי זה פעמיים תוך שבועיים שהוא משחק טורניר גמר, וזו הפעם השנה שהוא מנצח טורניר גמר. מכאן הוא נוסע לאוזבקיסטן, ואני רוצה להגיד לך, אני הייתי באוזבקיסטן כמה פעמים, שם הרבה יותר חם מפה, אז הוא בכלל נוסע להתחשל. הוא עשה הכנה טובה. ומשם לאיסטנבול, ואחר כך, כמו שהוא אמר, לניו יורק, ל-US Open, שבת גדולה למרסל אילהן, ואיבו קלץ' מוכן, ואנחנו סקרנים מאוד לשמוע מה הוא אומר. איבו, what happened today? Took you a while to start playing, and what was it, hanging out last night, or just tiredness? It took me like all the match to come in the match. Actually, I didn't come in the match all the time. I lost the first 12 points. I don't know, I was not nervous, but I felt kind of heavy. And he played pretty solid, he didn't miss. And I couldn't find my rhythm all the match. I was just fighting, and that's why it was 4-6, 4-6. You just weren't you like we saw you yesterday, you know? Yeah, it's a final, it's something else. A semi-final and final, is you play for the title. You play somebody you don't know, never saw playing, actually just the day before and just in a warm-up. I don't know what's his tactic, and it was difficult today for me. Yeah. So you were just feeling too much nervous? That's no, the explanation? No, I was tired, and I missed the start, and then it's difficult to come in the match. He was confident, and I was always running behind. All right. What are your expectations from this year? What do you would like to achieve? I had the last 9 months, I had really bad months. I dropped in the ranking to 350. I would like to finish the year under 150, and of course everybody dreams from the top 100, but we go step by step. Okay, hopefully we'll see you here next year. Thank you, bye. טוב, שואלת טל, מה בדיוק עבר עליך? מה קרה לך? משהו שככה קשור אולי לליל אמש, והוא מתחמק מתשובה ישירה בנושא הזה. הוא אומר ככה, הפסדתי את המשחקון הראשון כבר בהתחלה, הייתי כבד מאוד, לא מצאתי את הקצב הנכון, אני מעולם לא שיחקתי מול הטורקי, היה לי קשה, לא למדתי אותו, הייתי עייף, היה לו ביטחון עצמי, אני נאלצתי לרדוף אחריו, ובסך הכל זה הסיפור שגם ראינו במו עינינו כאן. הוא רוצה להתקדם כמובן בדירוג, ל-150 בעולם, הוא יעשה את זה סטפ בי סטפ לאט לאט, ומבחינה זו, למרות ההפסד, אני חושב שלקלץ' הסלובקי היה טורניר לא רע בכלל. לא ספק, הוא אמר שתשעה חודשים בעצם הייתה לו תקופה רעה, אז להגיע לגמר של טורניר כזה זה בהחלט התחלה טובה לצאת ממשבר, אז בסך הכל נותן את הקרדיט ליריב שלו, הוא יודע מה היו החולשות שלו היום, ביניהן בעיקר עייפות, ועובר לטורניר הבא, זה מה שיש בטניס, אין הרבה זמן להתאוששות או להיכנס לדיכאונות אחרי הפסדים. אוקיי, אנחנו לקראת סיום החלק הראשון. מי שהתעורר אולי רק עכשיו מהשלאפשטונדה של שבת ופותח את המקלט בביתו, אם כך הגמר כאן מוכרע בשתי מערכות קלות יחסית של מרסל אילהן הטורקי, המנצח את איבו קלץ' הסלובקי. ועוד מעט מרסל אילהן הולך לנוח יחד עם איבו קלץ' ויעלו למגרש אנדי יוני שלנו מול סרגי בובקה ואלגין למשחק גמר הזוגות, יהיה מעניין. בשלב הזה אני רוצה להודות את טל היינריך על הקווים, לאילנה ברגר הפרשנית. אני יורם שמרון נפרד מכם בינתיים, ועוד מעט, עוד כמה דקות, אנדי ויוני מול בובקה ואלגין יישארו איתנו.